מעמד שמע ישראל, היום בערוץ 20, בשעה 5 אחר הצהריים, מתקיים מעמד המרגש הזה, ואנחנו כעת לתוכנית מגזין העולם היהודי. שלום לצופי ערוץ 20, מגזין העולם היהודי של ראש השנה, של ערב ראש השנה, שאנחנו פותחים אותו יחד עם כל עם ישראל, שכל באי עולם בעצם, שעוברים לפני כיסא הדין ממש בראש השנה, ומבקשים בתפילה מהקדוש ברוך הוא, שיעזור לנו ביום הדין, וייתן לנו שנה טובה יותר, וכתיבה וחתימה טובה. אנחנו במשדר מיוחד, את המשדר הזה אנחנו ננסה להעביר גם לרחבת הכותל המערבי וגם כאן מהאולפן שלנו. נהיה בהמשך עם שיחות מכל רחבי העולם, עם אנשים שמשתתפים בתפילות ברחבי העולם, גם בעלי תפילה, גם תוקעים בשופר, וגם אנשים שמתחברים למניינים כאמור שהשנה קצת שונים בכל העולם כולו, מתפללים השנה את התפילות במניינים מצומצמים יותר בצל מגפת הקורונה. אנחנו נשאל היום איך עושים את זה, איך מתמודדים גם עם הרצון להתפלל לפני בורא עולם ביום הקדוש הזה, וגם לעשות את זה בצורה הנכונה. אנחנו נדבר גם עם שליחים שנמצאים ברחבי העולם שעוסקים במעשי החסד, וגם עם רבנים שידברו איתנו קצת על החשיבות של היום המיוחד הזה. אבל כאמור, את המשדר שלנו אנחנו פותחים קודם כל עם רחבת הכותל המערבי בירושלים, שם נמצא מוטי קסטל. שלום לך מוטי. שלום אבי, אנחנו נמצאים כאן ברחבת הכותל המערבי, ערב ראש השנה תש"פ, בצל הקורונה. דומני שהשנה אין צורך להכביר במילים, אנחנו עוד שעות ספורות נאמר, ובריאות בו ייפקדו, להזכירם לחיים ולמוות, מי ברש ומי במגפה, בימים כאלו שכל העולם נפקד. אנחנו נמצאים פה ברחבת הכותל המערבי, שרגיל לארח בשעות הללו בכל שנה עשרות אלפי אנשים שנמצאים פה בצפיפות ובדוחק, ממש אין מקום להכניס סיכה. היום למרבה הצער ייכנסו כאן רק כ-2,500 אנשים שנבחרו על ידי הגרלה, על ידי הקרן למורשת הכותל המערבי. הם התפללו כאן בקפסולות בין 30 ל-50 איש, תלוי בעמידה או בישיבה. ככה היו בימים האחרונים בכל מעמדי הסליחות. החל ממחר בשעה 2 בצהריים לא יוכלו להגיע אנשים למעט הסביבה הקרובה, אנשים שגרים במרחק של 500 מטרים. ועוד מעט צפוי להתחיל כאן מעמד הסליחות הזה. צריך רק להזכיר מוטי שהמעמד הזה, מעמד הסליחות בראש השנה, ערב ראש השנה, מתקיים בכל שנה, כמו שאמרת, עם עשרות אלפים, רבבות, שנמצאים וגודשים את הרחבה ממש עד הכניסות לכותל המערבי, עד כניסות העליונות. גם באים הרבנים הראשיים לישראל, עוד מעט אולי תוכל לספר לנו אם הם יהיו, כמו בכל שנה, עורכים את מעמד התרת הנדרים, שבעצם הוא המעמד שמכניס אותנו אל היום הזה, לראש השנה, נקיים יותר מנדרים ומהבטחות שונות. השנה זה כאמור קצת שונה. נכון, גם הערב יהיו כאן הרב עמר, יהיה כאן ראש העיר ירושלים, אבל אני לא יודע, בוודאי שזה לא יהיה כמו שהורגלנו בשנים האחרונות. מה שכן אני חייב לומר, זה מדהים לראות את עם ישראל שמתעקש לבוא לפה גם בימים הקשורים האלו, ודווקא בגלל הימים האלו שאנחנו באמת זקוקים לתפילות ולרחמים. אנחנו נמצאים כאן כרגע עם אבי, מאוד טוב. השרון. ערב טוב אבי. ערב טוב מתי. אתה תספר לנו קצת על התחושות ביום הזה. תראה, זה תחושות מאוד קשות, לא נעימות. כשאתה בא, כל שנה אתה בקושי מצליח לרדת את המדרגות, לוקח לך שעה לרדת, והיום אתה מגיע ממש בקלות עד לכותל. אנחנו הקדמנו השנה, באנו יותר מוקדם, כדי... בקלות אחרי הגרלה אתה מתכוון. כן. ואתה יודע, ריק, לא נעים, תחושה לא טובה. ואתה הגעת לכאן הערב עם מי? אני הגעתי עם הילדים, עם האישה. כל שנה אנחנו בין כל המשפחה. בערב הזה בדיוק. ובימים האלו של הסגר, אני מניח גם בצל הקורונה,
אתה היית כאן בשנים האחרונות? אתה יכול... אתה היית כאן כל שנה? כל שנה, כן. מה, אני יכול להמחיש לך את ההבדלים? כן. אתה יכול לראות את ההבדלים. לא, מעבר ל... אני מדבר מעבר ל... זה עם הקהל. אז מה בעצם אתה תוכל להגיד לנו לציבור ששומע אותנו? אני מניח גם שאתה... את התפילות שלך לתקווה לשנה החדשה. התפילה שלי לשנה החדשה, שיהיה לנו הרבה בריאות, שנעבור את הדבר הזה וכמה שיותר מהר. אני מאחל לכל עם ישראל פרנסה בשפע, ורק בריאות, הרבה בריאות, זה מה שחשוב. היום, בימים האלה, חשוב רק בריאות. אני מקווה שנעבור את זה כמה שיותר מהר. בעזרת השם, אתה נשאר פה עכשיו למעמד השיחות המרכזי? כן. טוב, נקווה בעזרת השם, כמו שמתפללים, מנה מגפה מנחלתך. ואנחנו חוזרים אליך, אבי, אתה שומע אותנו? עם התפילה הזאת אנחנו נמשיך לדווח כאן בהמשך. ככל שתתחיל התפילה בקפסולות עם 2,500 האנשים הללו, אנחנו נמשיך ונביא מכאן את הקולות. בהחלט מוטי, אנחנו נחזור אליכם בהמשך, תמשיך להביא לנו את הקולות מרחבת הכותל המערבי בירושלים, ואנחנו גם נהיה שם היום במעמד הסליחות, גם משם, גם משיבת אור החיים, כפי שנהגנו במהלך כל חודש אלול ללוות את אמירת הסליחות. אתם מוזמנים להצטרף אלינו אחרי חצות לילה, שעה 12:30, 12:30 בקירוב, אמירת סליחות גם כאן בערוץ 20, גם מרחבת הכותל המערבי, הלילה ליל ראש השנה. עכשיו אנחנו רוצים לדבר עם האורחים שלנו כאן באולפן, לקדם בברכה. קודם כל, הרב אריה סירוקה, שלום לך. שלום וברכה, טוב. ארגון איילת השחר. כן. ספר לנו קצת על הארגון הזה. איילת השחר זה ארגון ששם לעצמו לפעול ולהגיע לכל קהילה בארץ שצריכה סיוע בכל דרך, בכל זמן, בחגי ישראל, במועדי ישראל, וגם בשאר ימות השנה. יש לנו גרעינים תורניים שנמצאים ברחבי הארץ, מודיעין, קריית טבעון, בשלומי בצפון, ויש לנו קהילות שונות ברחבי הארץ שנעזרים בנו בכל מה שהם צריכים. והשנה עם הקורונה, כמובן שהאתגרים הם גדולים, המשימות הן גדולות, אבל כמו שנשמעו בהמשך, הופתענו מאוד מאוד לטובה ברחבי הארץ, בקיבוצים וביישובים ששנים לא הייתה בהם תפילה בראש השנה, אלא רק ביום כיפור. השנה, בגלל שאנשים נשארים בבית ומחפשים דווקא את הקשר, נערכים תפילות גם בראש השנה. זה דבר שמעלה כל הזמן שאלות מעניינות ומרתקות. בדרך לפה לאולפן התקשר אליי חבר מקיבוץ גברעם, שביום כיפור עם הרבה שנים עושים תפילה, מראש השנה זו השנה הראשונה. וכמעט לא היה לו מושג איך מתנהלים בתפילת ראש השנה, אבל השאלה שלו הכי חשובה הייתה, מכיוון שהוא יודע שבשבת אי אפשר לתקוע בשבת, הוא מבקש מחר, ביום שישי, חצי שעה לפני השקיעה, לעשות את התקיעה הראשונה, להזמין את כל חברי הקיבוץ לבוא לתקיעת השופר. היה לי מאוד קשה להסביר לו שיש מנהג גדול מאוד לא לתקוע בערב ראש השנה, גם הספרדים, גם האשכנזים. בדרכי לפה דיברתי עם אחד הרבנים המאוד מקורבים לראשון לציון, הרב יצחק יוסף, אולי בכל אופן נמצא פתח להתיר לקיבוץ גברעם לתקוע מחר אחר הצהריים, לסמל את התקדש אחר כדי להזמין את האנשים לקהילה, אבל לצערי הרב הציע דרכים אחרות, כן, להזמין את הקהילה, וממש ביקש לא לשנות את המנהג שלא תוקעים בערב ראש השנה. וזה מנפלאות ארגון התפילות באמת בקיבוצים, במקומות ששנים רבות לא היה בהם תפילה, ואתם כאמור בארגון איילת השחר לקחתם על עצמכם להגיע למקומות האלה. שמענו עכשיו על קיבוץ גברעם, מן הסתם גם קיבוצים נוספים. אנחנו רוצים לדבר כעת עם מי שמארגן את התפילות האלה, מי שבעצם פועל כבר שנים מספר כדי לארגן את התפילות בקיבוצים, במושבים, היכן שבעצם מבקשים כדי להביא לשם גם בעלי תפילה וגם תוקעים בשופר, וכמובן במהלך כל הימים הנוראים. הרב שלמה רענן, שלום לך. שלום, שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה לכולם. כתיבה וחתימה טובה, וצריך לומר הרב רענן שאתה מדבר איתנו באמצעות הזום, בגלל שאתה היית אמור להיות כאן באולפן, אבל בעצם הלכת כדי לקיים איזה אירוע שנמצא גם באחד הקיבוצים שאתם מלווים, ולכן אתה מדבר איתנו כעת בזום מצפון הארץ. נכון, ממש על גבול הלבנון, קיבוץ אילון. סיימנו עכשיו טקס של קשירת ציצית לתליטות של נערים. אני חושב שזה הטקס הראשון פה מזה מאות שנים. החלטנו להעניק את המתנה הזו לאותם נערי בר מצווה, שבמסירות מגיעים ומשכימים למניינים, למניין בקיבוץ אילון. קיבוץ אילון עדיין אין בית הכנסת קבוע, איילת השחר סיפקה להם בית הכנסת נייד על גלגלים, שנמצא ממש במרכז הקיבוץ.
ומדי שבת מתקיימות פה תפילות בחגים, ואנחנו ראינו שלקראת יום הזיכרון, אולי ננווה את הילדים במצוות למען תזכרו. וזו הייתה חוויה יוצאת אופן, הרבים היו שותפים לקשירה של הציציות בתלית. זה מדהים. והיינו צריכים להפסיק מדי פעם בגלל ההתרגשות בבכי. להזכיר שאתם התחלתם את זה בכלל במניינים בקיבוצים. צריך גם לומר שבשנים הראשונות של מדינת ישראל, אף אחד לא חשב על כך שבקיבוצים, בכלל קיבוצי השומר הצעיר, קיבוצים שבהם אפשר לומר גם לא אכלו תמיד את המאכלים הקשרים, דברים מהסוג הזה, בכלל התקיימו מניינים מסודרים בימים נוראים, בראש השנה, ביום הכיפורים. איך כל זה התחיל? אז אני רק רוצה לומר בהערת ביניים, שאנחנו יודעים בהלכות קיעת שופר, שכל הקולות קשרים, כל קול באשר הוא, אולי בנוגע למה שידידי הרב סירוקה אמר, לא רק כל הקולות קשרים, גם פעמים כל הקולות קשרים. אבל אנחנו מגיעים בתוך נקודה של הבנה, של הכלה, של למצוא את הנקודה שבאמת אנחנו יכולים לפעול יחד. אנחנו בדרך כלל לא מנסים להכתיב את הגישה ואת הדרך, אלא מנקודת המוצא אנחנו אוחזים ידיים והולכים יחדיו. לפעמים זה לוקח שנה, לפעמים זה לוקח עשור, לפעמים זה לוקח גם 20 שנה. יש לנו זמן עד 40 שנה למסע הגדול הזה, ואנחנו רואים בזה, אנחנו רואים נפלאות. אני חושב ש... אתה יכול, הרב רענן, לסבר את אוזנינו, לספר לנו איכן, באיזה קיבוצים אתם מקיימים השנה מניינים? בעשרות קיבוצים. בראש השנה אני עכשיו אני נקרא תוך כדי הטקס פה להשלים מניין בקיבוץ חולדה, להשלים מניין בקדמת צבי, להשלים מניין בגברעם, להשלים מניין בקיבוץ בעוטף עזה, וככה כל כמה שעות בשבועיים האחרונים אנחנו קולים עוד פנייה ועוד פנייה. אנחנו מקיים, מה שרשום לפני, שאנחנו מקיים 56 מניינים, חוץ מהמניינים הקבועים שלנו, בראש השנה הזה, ולקראת יום הכיפור אנחנו מוצפים, זה מעניין. איילת השחר כשהתחילה לפני 20 שנה, לא הייתה מודעות גם מצד הציבור הדתי, שזה בכלל נכון, כי מי יודע אם זה אפשרי. ואט אט אנחנו מקבלים כל שנה יותר ויותר פניות, וחלק מהעמל שלנו זה פשוט להתנצל ולומר לאנשים, רבותיי, אנחנו מתנצלים, אבל עד כאן. אני זוכר שבשנים הראשונות קיבלנו פעמים טלפונים מקיבוצים, מיישובים, ממש בערב החג, בערב יום הכיפורים. אני זוכר שלאחר מלחמת שלום הגליל, הגענתי לקיבוץ מנרה, כשקיבלתי את הטלפון בערב יום כיפור בשעה 10 בבוקר. אני גר ברחובות, רצתי לבית של הרב קוק, לקחתי ממנו את ספר התורה כמעט בכלל בלי רשות, נכנסתי לרכב, קנינו כל מה שצריך, אכלנו סעודה מפסקת תוך כדי נסיעה, והגענו מיד, והגענו ממש עם הדלקת נרות לקיבוץ. ישנם קיבוצים שאנחנו במשך השנים שוקדים על התפילה ביום כיפור, דרך אגב בפורים, בפסח, בשמחת תורה, פעמים על פי בקשה של מתפלל אחד. ישנם קיבוצים בדרום, קיבוץ גבולות כדוגמה, שלא כל כך היו פתוחים לקבל את זה, בכלל לא היו מוכנים שספר תורה ייכנס לקיבוץ, והיה לנו על זה התדיינות מאוד מאוד ארוכה. כלומר, זה לא אומר שאם מזמינים אתכם מהקיבוץ, זה אומר שכל חברי הקיבוץ בכלל מעוניינים בקיום המניינים האלה, אבל אתם נהנים לכל פנייה. זה תלוי מאוד איפה. אנחנו לפעמים מופתעים מהכמות ומההשתתפות הרחבה של המתפללים, ואני אומר לך, אנחנו אמונים על מה שהגמרא מספרת על רבי מאיר, שאשתו אמרה לו, במקום להתייאש מהם, תתפלל עליהם. ואנחנו רואים שעצם התפילה שלנו, עצם הנכונות שלנו להגיע למקום ולהתחבר, ופעמים מריבים גבה, ביום כיפור, ביום הקדוש ביותר, okay. אתם עוזבים את הבית ובאים אלינו, וכולנו יודעים שגם לנו זה יום כיפור הכי גדול, הכי משמעותי. בהחלט, ואתם עושים את הדבר המשמעותי הזה השנה בצל מגפת הקורונה, הרבה יותר קשה לשלוח בעלי תפילה כשעם ישראל נמצא בסגר, אבל כאמור בקיבוצים מחכים ומצפים לבעלי התפילה האלה וגם לתוקעים בשופר ליום השני השנה, על מנת לקיים את המניינים כסדרם, שם כאמור לא נמצאים בעלי תפילה ותוקעים בשופר. אנחנו את המשך הדברים נשמע פה מנציגכם, נציג הארגון שלכם, נציג ארגון איילת השחר, הרב הרי סורוקה שנמצא כאן איתנו. תודה רבה לכם על ההזדמנות שנתתם לעם ישראל,
ונברך את כולם בברכת שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה. בשנה הבאה לא נצטרך לחזק שום עניין. זה כבר יהיה דבר שבשגרה. אמן, בעזרת השם. תודה רבה לך, הרב שלמה רענן, ארגון הילד השחר על הדברים, והרבה הצלחה בפעילות הברוכה שלכם. הרבה מאוד קיבוצים, הרב סירוק. שמענו גברם, קיבוץ חולדה. תן לנו עוד קצת שמות, איפה התקיימו השנה המניינים? הייתי רוצה לשתף אתכם בשנה במיזם מיוחד שעשינו השנה, שאתה העלית את הנושא, הייתה בעיה השנה להביא בעלי תפילה תוקעים וחזנים ליישובים שונים. ולפני חודש חשבנו מה עושים השנה. אנשים בקיבוצים זועקים לעזרה, כמו שאמרת, ואנחנו קצרי ידינו להושיע. וחשבנו השנה להפוך את הגלגל. עשינו כנסים בקיבוצים מצפון והדרום, עשינו בדגניה, עשינו בתל יוסף, עשינו בשדה נחמיה, עשינו בעוטף עזה, שבהם לקחנו את אנשי, את אנשי המקום בקיבוצים והכשרנו אותם בקורס קצר ומזורז של 3-4 שעות. בכנסים היה איתנו שאול מייזי, שנתן את האווירה, איך מנהלים תפילה, שזה אולי הרבה יותר חשוב עם בעל התפילה. בעל התפילה יכול להיות חזן מיוחד, פייטן, או שיודע לעשות אונטיין תוקף יפה, אבל אם הוא לא יודע לנהל את התפילה, הוא לא יודע למסור, להעביר את התפילה נכון ולשתף את הציבור בתפילה, אז לא עשינו כלום. היו בכנסים נציגים מעשרות רבות של קיבוצים, אנשים שבאו עם חוסר ביטחון עצמי, הם לא ידעו איך אנחנו מתנהלים, אנחנו רוצים אבל לא רוצים, וכולם, רובם, יצאו בתחושה שטוב להם והם רוצים, אבל אני רק רוצה להגיד דבר אחד, בכנס בדגניה ב' שהיינו בשבוע שעבר, קם רועי מקיבוץ גבע ואמר, אנחנו השנה נסתדר לבד, כי הייתה החלטה קיבוצית שלא מכניסים אף אחד, וגם אם נכניס אישורים, הקיבוץ כשלעצמו לא מרשה להכניס אף אדם זר ליישוב, ללינת לילה, אפילו מגיע מיישוב ירוק. אבל אנחנו מצפים ורוצים אתכם לשנה הבאה, אנחנו לא מוותרים על השנה הבאה שלכם. אנחנו השנה נתמודד לבד, וזה חשוב לנו להתמודד לבד, להראות שאנחנו חלק מזה, אבל תדעו ששנה הבאה אנחנו מחכים לכם. וכל חברי הקיבוצים שישבו שם, מדגניה א', מאשדות יעקב, מתל קציר, ישבו מפוריה, ממושבה כנרת, מקבוצת כנרת, הסכימו ואמרו, נכון, השנה אנחנו נשתדל להתמודד לבד, אבל בשנים הבאות אנחנו מבקשים, אתם בני הישיבה שמגיעים מכל רחבי הארץ, ישיבות ההסדר, ישיבות גבוהות, מגיעים אלינו, אנחנו רוצים אתכם. כי מעבר לחזן ולבעל התוקע, יש פה בעיה אחרת לגמרי. יש פה בעיה של אווירה. הרי לא מגיע חזן אחד ליישוב אחד, מגיעים קבוצה של בחורי ישיבה, של תלמידים, והם מגיעים ליישוב, והם מייצרים את האווירה שלהם. אני חושב שהשנה יהיה לנו הזדמנות יפה מאוד, והזדמנות לאנשים גם המקומיים לבטא את עצמם, ונקווה שבעזרת השם השנה הזאת תהיה שנה טובה ומוצלחת. בתפילות נותר לנו רק להתפלל על התפילות. בהחלט. תודה רבה בשלב הזה, הרב אריה סירוק, ארגון הילד השחר, הדברים החשובים שאתם עושים בקיבוצים, ושמענו איך זה עובד גם השנה. לצדך יושב הרצל ניקר, שלום לך. שלום עליכם. אתה בעצמך בעל תשובה עם סיפור מאוד מעניין, בעצם גם אתה בימים האלה חש, מה שחשים הרבה בעלי תשובה, את הקדושה של ימים שפעם אולי לא היית חלק מהם, אבל הנה היום מופפים כל אחד ואחד, ובפרט את מי שככה התקרב קצת וחזר בתשובה. אז בתאימה קטנה, בוא תספר לנו את הסיפור החשוב שלך. אז הסיפור שלי בתאימה קטנה, קצת קשה, כי הוא ברוך השם רחב מאוד. גדלתי בראשון לציון, משפחה מסורתית, זאת אומרת שאוהבים את הדת, אבל לא מחויבים באופן כזה או אחר. אבל עם הזמן, השנים ככה טלטלו אותי ממקום למקום, זכיתי ככה להגיע לצבא. כמו הרבה נערים, היה לי גם חברה בגיל התיכון, היינו ביחד 3 שנים, את כל התקופה של הבית ספר. הייתי צלף בצנחנים, בצבא, וכמה מקרים ככה שטלטלו אותי במחשבה, כל מיני ניסים קטנים שככה עטפו אותי בתוך כדי השירות הצבאי. עברתי גם את כל השירות הצבאי עם החברה. אחרי 6 שנים ביחד, עשינו לחוץ לארץ, לטיול הגדול של אחרי הצבא במזרח. היינו שם שנה שלמה, עברנו שם כמה חוויות, מחטיפה של טרוריסטים בווייטנאם, שחפרו לנו בורות באדמה והעמידו אותנו מול הבורות האלה. מצד אחד אתה רואה שורה של טרוריסטים, מצד שני בורות באדמה, ואתה בין לבין ואתה אומר לך מה אני עושה פה. ועוד המון המון דברים שקרו במשך הטיול, פגשנו המון המון חבר'ה דתיים, שלי זה היה מפתיע, כי אני הכרתי דתיים עוד דרך הטלוויזיה, עוד דרך העיתונים, והעיתונים שהייתי קורא היו אומרים לי שדתיים זה דבר שהוא מחוץ לתחום, הוא לא בדיוק משהו טוב, ופתאום גיליתי אנשים כאלה איכותיים, טובים, לבבים, אמרתי, למה הרחיקו אותי מהם? זה היה מדהים ככה להתחבר, להכיר יותר, לדבר יותר. הלב נפתח אליהם, ואני מפתח דרכם, גם נפתח לריבונו של עולם. חזרתי לארץ אחרי דברים מאוד מאוד מיוחדים שקרו במשך הטיול הזה. כשהגענו לארץ, אני והחברה, אחרי שנה טיול, של 7 שנים ביחד, החלטנו שאנחנו נפרדים, שורפים את הקשר, מה שנקרא.
המשכתי הלאה בחיים, הגעתי ככה מפה לשם למכון מאיר, מקום שאין ספק ששמו כן הוא, מכון מאיר, ממש העיר לי את החיים, ותוך כדי התקופה שם, במשך חצי שנה, ממש התמלאתי בהמון המון עומק, המון משמעות, המון שמחה. אחרי חצי שנה במכון מאיר, יצאתי ככה מאחד השיעורים של הרב ערן תמיר, אני מרים את הראש, פתאום רואה את החברה שלי שם, אחרי חצי שנה שעוד דיברנו. אמרתי לה, מה את עושה פה? אמרתי, אני מכון נורא. עכשיו, מכון מאיר, מכון נורא, זה אותם רבנים, אותם שיעורים, חלק אפילו באותו מקום, כי מחיצה באמצע. אמרתי, מה זאת אומרת, מה אני עושה פה? אני מכון נורא. אמרתי לה, כמה זמן את פה? אמרתי, חודשיים, אתה חודשיים, אני נמצאים באותם שיעורים חודשיים? איך לא ידעתי את זה? חייבים חדש את הקשר. חידשנו את הקשר אחרת, בקדושה, עם שמירת נגיעה, קשר קדוש, קשר של כבוד, של טהרה. אחרי כמה חודשים ככה הגעתי למסקנה שהגיע הזמן להתקדם קדימה, הצעתי נישואים בצורה קצת מפתיעה, והסכימה, וזכינו ככה לעבור ליישוב אלי, שאנחנו גרים בו כבר 12 שנה, זכינו לבנות את הבית שלנו שם באלי, זכיתי ללמוד גם בבוגרת צבא, בישיבה בני דוד באלי. עכשיו אני אחרי זה, ברוך השם, יש לנו 3 ילדים, זכיתי ללמד במכינת ארזי הלבון, אחרי זה להיות רב באולפנת עופרה, והיום אני זוכה להיות רם במכינה קדם צבאית שנקראת אלישע, ומשתדל ככה להעביר שיעורים ולהנחות כל מיני פסנות. וזה רק טעימה קטנה מהסיפור המרתק והמיוחד שלכם, כל מה שעברתם שם באותם מקומות, בעולם שחוויתם גם ניסים גדולים, היום אתה מסתכל על זה בפרספקטיבה של ניסים בטח, ולא רק מאורעות ככה טראומטיים, אבל כל הדברים האלה מחברים אותך אל היהדות בסופו של דבר, הרצל, והופכים אותך לבעל תשובה, כמו שאומרים, וזה מתאים לימים האלה. הסיפורים, סיפורי בעל תשובה, אנחנו ככה תואמים, ועוד ניתן מזה קצת בהמשך. ושלום לך, טליה פרי. שלום. שלום וברכה. את אומנית, יוצרת, ואפשר לומר שהיצירה שלך מתחלקת להרבה מאוד תחומים, אבל גם בהקשר של הימים האלה, הימים הנוראים, ימי ראש השנה ויום הכיפורים, יש ליצירה מה לומר. כן, בהחלט. אני חושבת שההסתכלות דרך עיניים של אומנות על המציאות היא קצת כמו חיפוש של בן אדם מאמין במציאות שהיא, אולי אתה יכול להסכים איתי, אנחנו יכולים לחיות באותה מציאות ובן אדם מאמין ומי שלא, ולהסתכל בנקודת מבט שונה לגמרי. אז ככה, כאילו, לעשות אומנות מבחינתי זאת בחירה להסתכל על העולם ולבחור את העומק, לבחון דברים ברבדים עמוקים יותר, וזה החיבור שלי ל... תני לנו אלמנטים של חיבור, תספרי לנו מה את יוצרת. אז אני ממש... בחודש האחרון סיימתי את לימודי האומנות שלי, את התואר באומנות, במקום ממש מיוחד שקוראים לו פרדס, שזה בית ספר לסטודנטים דתיים. התואר הוא בשיתוף עם המכללה האקדמית בית ברל, שמי שמכיר אז היא ממש אין לה נגיעה בעולם היהודי, אבל זה חיבור שהוא ממש מעניין. ובתערוכה שעכשיו בתקופת הקורונה, הוצגה בעיקר במרחב הווירטואלי. בחרתי להתעסק בנושאים שמבחינתי ממש נוגעים בתפילה ובמצבים של... מצבים, כל מיני מצבי תפילה ומקומות שמתוכם אני מוצאת את עצמי מתפללת. את חושבת שהאומנות יש לה יכולת לחבר אותנו לתפילה בצורה אחרת מאשר אנחנו מתחברים לתפילה מבחינה רוחנית? אני חושבת שהמעשה הציורי בעצמו הוא איזושהי החלטה להתבונן רגע לפחות זה מה שמנחה אותי בזמן שאני יוצרת. אני לא רק מציירת, אני עושה עוד כל מיני דברים, אבל במיוחד בציור זה מין איזה רגע שאתה בוחן מה עכשיו אני רוצה לברוא בעולם. שזה קצת כמו מצב של תפילה. מבחינתי הציור זה גם חיפוש כאילו על מה המשמעות של תפילה ומה היא יוצרת בעולם, אבל זה מין רגע כזה של חיבור לרצון הפנימי ולמה שעדיין לא התממש אולי, ואיזשהו מצב של איך אני מחברת את זה למשהו קצת יותר גבוה. בסופו של דבר יצירה היא גם משהו רוחני שמביא אותו, את הדברים לידי מימוש. זה רואים באמת גם בעבודות המיוחדות שאת מראה לנו כאן תוך כדי השיחה הזו.
אנחנו נמשיך נשמע על היצירה עוד בהמשך. אנחנו מיד נהיה עוד פעם שוב עם רחבת הכותל המערבי, שם כאמור מתכנסים לתפילה, תפילה קצת שונה השנה בצל הקורונה והקפסולות של הכותל המערבי, ואת זה נעשה מיד אחרי הפסקת פרסומות קצרה ושווים. מגזין העולם היהודי, ערוץ 20, אנחנו עם ההכנות לראש השנה, קרב ובא, ואנחנו רוצים כעת לשמוע קצת מה קורה בעולם, להרחיק עד מקסיקו, שם נמצאת סיוון וסרמן, שלום לך. שלום, שלום וברכה לכולם. שלום לכם שם במקסיקו, איך ההכנות לחג? בסדר, את האמת שאנחנו באנו לחגים לישראל, אבל אנחנו בקשר רציף עם מקסיקו. אז אתם בבידוד עכשיו, נכון? כן, אז בעלי בבידוד, ואני... באנו לי מזמן, לפני חודשיים, ובאנו לחגים ועשו לנו סגר. ועכשיו, מה קורה שם בקהילה? בואי תספרי לנו. אז בקהילה אנחנו מפורים כבר בבית, אין בית ספר, אני מלמדת בזום, הכל ישיבות צוות בזום מפה. עכשיו בחגים הם יחזרו לקפסולות של 200 אנשים, יש 3 מניינים בבית כנסת, וככה הם יעבירו את החגים, אבל הם עדיין בבית. כמה יהודים יש בקהילה שלכם? במקסיקו יש 50,000 יהודים בקהילה. הרוב נמצאים במקסיקו סיטי, אבל הם מפוזרים בכל מקסיקו. קנקון, בצ'יאפס, בכל מקסיקו. וכמו בישראל, התפילות נעשות בקפסולות, קבוצות-קבוצות. כן, שם קצת יותר, 200 אנשים. את האמת שכאילו, במקסיקו אין כל כך חוקים. זאת אומרת, מי שחוזר למקסיקו לא צריך להיות שבועיים בבידוד. כן, הולכים עם מסכות, אבל אין כנס של שוטר, וכאילו קצת מרגיש שם שהם הרבה אוכלים מהפה ליד, אז כאילו עדיף שימותו מהמחלה ולא ימותו מזה שהם לא הולכים לעבודה. זה הגישה במקסיקו. ולכן הרבה פחות סגר מאשר יש כאן בארץ, ואיך כן. הם מסתדרים עם גני הילדים, עם... מסגרות הלימוד, בתי הספר. אז בקהילה היהודית הכל עדיין בזום. הכל דרך זום, קשה מאוד. הילדים שלי בבית ואני תוך כדי צריכה ללמד, אז זה לא פשוט. אבל זהו, חוץ מזה באמת, קהילת מקסיקו, קהילה מדהימה, חמה, ציונית מאוד מאוד. יש מחשבות על עלייה לארץ ישראל עכשיו? בגלל המצב? הרבה, הרבה, הרבה חושבים לעלות. שכנים שלנו כבר, ממש שכנים שצמודים אלינו, התחילו כבר בתהליכים עם הסוכנות. יש הרבה עלייה לישראל עכשיו. ואלה שנשארים שם, אנשים, חלקם גם אנשים מבוגרים, איך הם מתמודדים עם המצב? יש מי שמסייע, מי שעוזר? כן, אנחנו מאוד עוזרים בתוך הקהילה. הקהילה היא מאוד, מאוד, מאוד חמה. אתה יודע, מסיעים דברים אחד לשני, למבוגרים, תרופות, כמו בארץ, האמת, הקהילה היא מאוד ככה. תגידי, אנחנו עדיין רחוקים, אבל איך חוגגים סוכות במקסיקו? בכללי או בקורונה? בכללי, בונים סוכות. כן, בטח. יש סוכה בבית הכנסת, סוכה לכל המתפללים. אנחנו גם בבניין עושים עם השכנים שלנו סוכה. השנה אין לי מושג איך סוכות ייראה. מן הסתם, השנה הכל יהיה שונה בכל מקום, גם במקסיקו. כן. ותודה רבה לך על הדברים האלה, סיוון וסרמן. יופי, אנחנו מוסרים לכולם חיזוקים ושנעבור את התקופה הזאת, ושתהיה שנה ממש ממש טובה ובריאות לכולם. אמן. הנה, יש לך הזדמנות עכשיו אולי גם לבקש משהו מהכותל המערבי. בטח עוד לא הצלחתם להגיע אליו, אז יש לנו שם את השליח שלנו, מוטי קסטל, שנמצא בכותל המערבי בירושלים. גם את מוזמנת להעביר את הבקשה שלך אליו.
באמת שנחזור לשגרה ברוכה וטובה, ושתהיה בריאות לכולם. אמן, תודה רבה, תודה סיוון וסרמן. יופי, תודה לכם. ואנחנו אליך מוטי קסטל, הכותל המערבי, שלום. כן, אבי, בשעה הזאת, באמת תמונות עצובות מאוד כאן מהכותל המערבי. השעה שכל שנה עשרות אלפים מצטופפים כאן, כבר מתחילים לזרום בשעות המוקדמות יותר. הרחבה כעת, אפשר לומר, די ריקה. עדיין ניתן, שוב, אני לא קורא לצופים שלנו לבוא, אבל עד השעה 11 אפשר לבוא על בסיס מקום פנוי. אומרים לי כאן אנשי מורשת קרן הכותל המערבי שאחראים על הכניסות, שלאחר 11 הרבה מאוד אנשים באים לכאן בערבים האחרונים, צובעים על הכניסות וממש לא יכולים להיכנס. בימים האלה אני יכול להגיד לך, אני אספר לך אנקדוטה קטנה, אבי, שעתיים לפני שנכנסתי לכאן לשידור, קיבלתי מסרון ממשרד הבריאות, שהייתי ליד חולה מאומת. למעשה, זה היה טעות, אבל אני מחבר אותך באמת המצב הקשה הזה שאנחנו נמצאים, שלא הייתה מגפה כזאת אולי 100 שנים, ואנשים יכולים להתחבר ולהבין את המשמעות המצמררת של מי לחיים ומי למוות ועל המדינות בו יאמר וכל הדברים הללו. בשעה 12 וחצי יתחיל כאן מעמד הסליחות המרכזי במעמד 2500 אנשים כאמור שנכנסו בהגרלה מיוחדת שנערכה לכל האנשים שמילאו את השם שלהם. אנחנו נמשיך ונעקוב אבי ונביא את הקולות מכאן של אנשים שבכל זאת מגיעים. בהחלט, ואנחנו רואים את האנשים שממשיכים ומתקבצים שם לקראת התפילה, שכאמור, כמו שאמרת, מוטי, נערכת בהגרלה מיוחדת. לא כולם יכולים להגיע אל הכותל המערבי. מה שהיה מובן מאליו במשך שנים רבות, אנחנו השנה, באמת כל דבר שהיה מובן מאליו, אנחנו חשים שהוא אחרת, שצריך לקבל אותו כמשהו, ואולי זה סוג משהו סימבולי, שדברים מובנים אליהם, אנחנו לא מספיק מכירים בערכם, והנה אפילו הגעה לרחבת הכותל המערבי, היא דבר שהוא קשה מאוד בלילה הזה. כאמור, מי שלא השתתף בהגרלה וזכה, והצליח לקבל את זכות הכניסה לרחבת הכותל המערבי, לא יכול להיכנס הלילה הזה, לילה סליחות שלפני ראש השנה. ואנחנו רואים שיש איתך מרואיין שם, מוטי. כן, אנחנו נמצאים כאן עם, ספר לנו. יעקב כנפו, קובי. יעקב, מאיפה הגעת לכאן היום? רחובות. מרחובות, ואתה היית כאן בשנים האחרונות? אנחנו עושים סיור כמעט כל שנה, המשפחה. זה בדיוק, תמיד אנחנו מגיעים משם, והפעם לראות את התמונה זה היה מה זה משונה, לראות כותל בקפסולות. ספר לנו על התחושות. אוי, לא כמו כל שנה. אבל אין מה לעשות, אנחנו חיים בצל הקורונה. התחושות קשות. זה לא כיף לראות ככה את הכותל. אני אוהב לראות את הכותל, במיוחד אני זוכר שאתה בא לפה בהשבעה או בכל מיני דברים כאלה של החיילים, בלי שום קשר דווקא רק לכותל. כיף לראות פה מפוצץ, ממש כיף. אבל יותר היום ברזלים וכיסאות. עצוב מאוד, עצוב מאוד, אבי. נקווה שיסתיים ככה שנת תשפ"א וניכנס בשנת תשפ"א אחרת לגמרי. אתה רוצה לאחל משהו לעם ישראל ולצופים שצופים בנו כרגע? אוי, האיחול הכי טוב זה משיח, משיח בן צדקנו, הלוואי ויבוא. בשנה הזאת שיבוא לנו. זה, אני חושב שכל עם ישראל צריך לאחל את זה לעצמו. אבל לא מבקשים את זה מספיק. אני מקווה שאולי שנה יתחילו לבקש. גם משיח, אנחנו גם נתפלל ונבקש מנה מגפה מנחלתך ואסר מעלינו כל גזרות קשות. כל גזרות קשות, מלכה וכל דבר ומחלה, עם הקורונה, מכל עם ישראל, אמן. אמן. כן, אבי. כן, אתם עוד תהיו השליחים שלנו גם כן, בכותל המערבי. אני בטוח שהרבה מאוד יהודים צופים בנו ורוצים גם הם לגעת באבני הכותל ממש ש... ברגעים האלה, הרגעים המיוחדים, אנחנו גם שומעים את הקולות, את קולות השופר שם באזור שלכם. כולם מתארגנים לתפילה, תפילת הסליחות ברחבת הכותל המערבי, כאמור שתועבר גם כאן בשידור ישיר אצלנו.
אנחנו נחזור אליכם בעוד דקות מספר, מוטי קסטל ברחבת הכותל המערבי, תודה רבה. תודה, ואנחנו עם עוד הפסקת פרסומות קצרה, ואחר כך נדבר עוד על חג, על חודש תשרי ועל ראש השנה. מגזין העולם היהודי, ערוץ 20, אנחנו חוזרים אל האורחים שלנו כאן באולפן. הרב אריה סירוקה, דיברת איתנו על הקיבוצים, דיברת איתנו על מה שקורה שם, על ההתעוררות הגדולה. מעל 50 קיבוצים נעזרים בשירותים שלכם, של ארגון איילת השחר, כדי לקבל זכות שיגיעו לשם, גם בעלי תפילה שמענו וגם לא מעט קבוצות של תלמידים. השנה זה קצת שונה, מתמודדים לבד. מה קורה באמת השנה? איך זה עובד? אז אני שוב נחזור על מה שדיברנו קודם. השנה בעצם הופתענו אנחנו מכמות העלייה של התפילות שיהיו. להערכתנו יש 30% יותר תפילות השנה, גם בראש השנה וגם ביום כיפור. הם התנהלו קצת באופי שונה, אבל יהיה לא מעט קהילות שהתפילות בהן יהיו הרבה יותר גדולות. הרבה אנשים שהיו רגילים כל שנה, בגלל שהם אנשי מסורת והם רגילים לבית כנסת של אבא שלהם שגר אי שם בארץ, והם עברו לגור בקיבוץ בשנים האחרונות, והם נוסעים תמיד בחגים אל הבית כנסת של ההורים, והשנה הם לא יכולים לנסוע והם נשארים ביישוב, ואז קורה הדבר הטוב שהיה צריך לקרוא. הם מביאים את המנהגים שלהם מהבית אל תוך הקיבוץ שלהם, ושם הם רוצים לנהל את התפילה. ואז מתחיל התנגשויות, ההוא רוצה אשכנזי, ההוא רוצה ספרדי, ההוא רוצה תימני, ההוא רוצה ירושלמי. ובהכשרות שעשינו השבוע, המוטו שהיה של ההכשרות זה, זה היה בעיקר לדעת לשלב שיהיה לנו נוסח ישראלי משולב. אנחנו לא עושים משהו חדש שאין בו לאף אחד כלום, אלא אדרבה, לוקחים את הדברים החשובים לכל עדה ועדה, ושאלנו את האנשים, מה חשוב לך? אז לא חשוב ניתן לי תוקף, לא חשוב לשיר, אבינו מלכנו. וכל אחד אמר את המנגינה ואת את הניגון ואת מה שנותן לו את הרגש. ואני חושב שהמיוחד יהיה השנה, שאנחנו נראה בכל מקום כמה וכמה חזנים. לא יהיה חזן אחד שיעלה לתפילה, מתחילת התפילה ועד סופה, אלא כל אחד ייתן את הקטע שלו בתפילה. אני חושב שזה באמת יהיה היופי של עם ישראל, שבאמת אנחנו במצב של קורונה, שכולנו לא יודעים באמת, כולנו טועים בסבך השלל הדעות הרפואיות, וכל אחד עם המחשבות שלו, אבל כולנו יודעים שאם חפצי חיים אנחנו צריכים להישמע להוראות הרופאים ולהוראות המדינה ולהתנהג כמו שצריך ולהתאים את עצמנו להוראות, כי אחרת אנחנו לא נגיע לשום דבר. כולנו מבינים שיש פה מגפה וצריך להתמודד איתה. מתפללים יותר בכוונה השנה, אבינו מלכנו מנע מגפה מנחלתך, יש לזה משמעות אחרת. ואני רק רוצה להשלים באיזשהו סגירת מעגל שהייתה לנו השבוע. השבוע נחנכו 3 בתי כנסת, 2 בקיבוצים ואחד ביישוב קהילתי. בקיבוץ נגבה נחנך ביום שני בית כנסת. בקיבוץ בית קמה היה אמור להיות הטקס ביום שני הבא, אבל יום שלישי, יום אחרי צום גדליה, אבל בגלל הסגר ניסו להקדים אותו לשבוע וזה לא הצליח, וזה יידחה לאחרי הסגר, אבל בית הכנסת נפתח. ובקיבוץ בית קמה זה בכנסת שכבר מתגלגל באופן זמני במועדון של במועדון של הבית ספר, באיזה חדר, בכל מיני מקומות שונים. ובמצפה אביב, שהבית כנסת עבר למצפה אביב, יישוב קהילתי בגליל המערבי במשגב, שזה עבר למבנה קבע שהם פשוט הרגישו שהם לא יכולים יותר להיות בקרוון הרעוע שהוא עבר. ואני אומר, זו אמירה, הזכות שלנו ליום הדין. אם אנחנו, כל יישוב בארץ ישראל, שחזרנו לארץ אחרי קרוב ל-2000 שנות גלות, והבנו שאנחנו מקימים פה יישובים, וכל יישוב ויישוב בעצמו, הוא מרגיש חובה לעצמו. הבקשה והקריאה הגיעה מאנשי הקהילה. והסיפור האישי שלי בסיפור הזה, קיבוץ נגבה לפני 12 שנה, שהתחלנו את התפילה הראשונה ביום כיפור, הילי קבוצת אנשים בראשות דוקטור וינדי מירושלים, שהם באו במיוחד לקיבוץ להשלים תפילה. אני באתי בערב כיפור לעזור, להביא את הספר תורה, להביא את המנות האחרונות. אז לכל קיבוצי עוטף עזה שפעלנו בהם. וחברת הקיבוץ, אישה מבוגרת בת 70, שהיא הכינה את המקום, שזה היה אולם מועדון או חדר האוכל, הכינה את המקום לתפילה. ואני רואה אותה עושה משהו מאוד מעניין. היא שמה מחיצה, גברים מצד ימין, נשים מצד שמאל. ארון קודש סידרנו, הבאנו את הספר תורה, היא שמה מאחורה בר של מים. ואני ככה שואל אותה בעדינות, יום כיפור בתוך בית הכנסת, זה לא שכל אחד חוזר, היא לא ידעה שזה אסור. זה כל כך התחמץ לי באישה מבוגרת, אולי קרוב לגיל 70, ידעה לפני 10 שנים, 80 שנה גרה, באנו לארץ ישראל, ולא יודעת שביום כיפור, בפרסיה, לפחות לא שותים.
אני אומר, השבוע שהבית כנסת זכה וחנכת, היישוב, הקיבוץ זכה. מן הסתם התקדמו מאז הרבה מאוד. חנך בית כנסת, אנחנו רוצים רק להשאיר. גם בידע. קיבוץ נגבה ולקיבוץ בית קמה שחונך בעזרת השם השבוע, ביישוב בית צבי אביב, שיצליחו ושלם שנה טובה, גמר חתימה טובה, והתפילה השגורה אצל כולנו, אבינו מלכנו, שלח רפואה שלמה לחולי עמך. אמן. שנה טובה, גמר חתימה. תודה, תודה רבה, ובהחלט ברכות לקיבוצים שחונכים השנה בית כנסת לראשונה. צריך לומר, אחרי 70 שנות מדינה, חונכים שם בתי כנסת בקיבוצים, בהחלט מעניין וחשוב. אנחנו רוצים עכשיו לעבור לרב יצחק דוד גרוסמן, רבה של מגדל העמק. שלום לכבוד הרב. שלום וברכה. כבוד הרב, אנחנו מתכוננים לראש השנה, יום הדין, יום הרת עולם. עם ישראל נמצא בשעות קשות, בימים קשים, ימי סגר. מזמן לא ראינו באופן כפוי התכנסות כזאת של כל עם ישראל, יש בזה הרבה צדדים לנושא הזה. איך אנחנו צריכים לראות השנה הזו את הדבר המיוחד הזה שאנחנו נקלענו אליו? יש ספרים שאומרים, אני חושב שזה הבן איש חי, אומר שצריך ללמוד מהשופר. השופר מצד אחד הוא צר, ומצד אחד הוא רחב, ככה זה השופר, כך צריך להיות השופר על פי הלכה. שזה מלמד אותנו שגם בזמן שצר וגם בזמן שרחב, אותו בורא עולם ובאותם שמחה צריך לעבוד את השם, כפי שהגמרא אומרת, שצריך לברך על הרע כשם שאני מברך על הטוב. ואיך זה יכול להיות במציאות? הכל תלוי באמונה. אם אני מאמין שהקדוש ברוך הוא שהוא מחיה אותי בכל רגע ורגע, כי צריך להבין שהבריאה שלנו זה מאין ליש. מה זאת אומרת מאין? היסוד שלנו זה עין. והקדוש ברוך הוא ברא אותו ליש. אני תמיד אומר לתלמידים משל של החשמל, שאני רואה פה אור, אז אני מבין שחדרה, תחנת הכוח בחדרה עובדת. אם בחדרה יש עכשיו תקלה, לא יהיה פה בבית שלי אור. זאת אומרת, כשאני רואה את האור, אני מבין שהתחנת כוח עובדת. ומשם בא כל רגע יצירה של החשמל. אותו דבר שאני רואה שאני חי, סימן שהקדוש ברוך הוא מחיה אותי. אני חי בשביל השם, ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו. מספרים שתלמידים שאלו את הבעל שם טוב, כתוב כשם שמברך על הטוב, כך יברך על הרע. אז הם שאלו אותו, איך זה יכול להיות? אותו דבר שאדם יברך שהוא הרוויח מיליון דולר, אותו דבר יברך שהוא הפסיד מיליון דולר, או בכל הדברים אחרים. אז הוא אמר להם, תיכנסו לבית הכנסת, שם נמצא הרבי רב זישה, הוא יענה לך. נכנס לבית כנסת, חיפש מי זה הרבי רב זישה, ראה יהודי, יושב ליד התנור, בקושי מלובש, אני מרוד, בקושי הכל הגוף מצומק, אומר לו, אתה הרבי רב זישה? אני זישה. כן, הרבי אמר לשאול אותך משהו, מה השאלה? איך יכולים לברך על הרע כשם שמברכים על הטוב? עונה לו הרב רב זישה, אני חושב שטעית, לא הכוונה אליי. אני אף פעם לא היה לי רע, אז אני לא יודע איך מברכים על הרע. אז הוא הבין שזה מה שהבעל שם טוב רצה. שהוא יראה שיש בן אדם שהוא מבין שאין רע, כי אם אני מחובר עם הקדוש ברוך הוא אין רע. מה זה ראש השנה? הגמרא אומרת בראש השנה, תגידו לפניי מלכיות כדי שתמליכוני עליכם. תגידו לפניי פסוקים של מלכות כדי שתמליכוני עליכם. זאת אומרת, היסוד של ראש השנה זה קבלת עול מלכותו יתברך. וזה גם עניין של השופר, שמקבלים את המלך תוקים בשופר. אגב, יש במדרש רבה בסוף פרשת קורח דבר מבין. הוא אומר שעם ישראל נכנסו לארץ ישראל, כתוב בתורה שהשם שלח את הצירה. צירה זה היה כזה נגב,
כמו היום קורונה, סוג אחר של איזה זבוב כזה, שהוא חיסל את, את, את הגויים. כך כתוב בתורה. אחר כך טיטוס, שהחריב את בית המקדש, התגאה מזה, השם שלח לו זבוב לאף, הגיע למוח, חיסל אותו. אומר המדרש, לעתיד לבוא, לפני ביאת משיח, העולם התגאה מול השם, אנחנו היום יכולים לייצר את הכל, חלליות, מסוף עולם בצופו, כל דבר שרוצים מייצרים, אומר, העולם התגאה מולו של הקדוש ברוך הוא, כך הוא אומר, אז בעתיד לבוא, שהשם יראה שמתגאים מולו, הוא ישלח, הוא קורא לזה בריאה קלה, וירוס קטן, כמו שהיום הקורונה, אף אחד לא ראה אותו, לא יודע איך הוא נראה, וזה יעשה חורבן בכל העולם, ישנה את כל העולם. אנשים יושבים, יש להם יכטות, מטוסים, יש להם, לא יכולים לזוז. אנשים בבית מכל, מסוף עולם וצופו. למה? התגאו. העולם התגאה. אז איך לא מתגאים? אם אני מקבל את המלך, שאני יודע שהקדוש ברוך הוא הבעל הבית, זה התיקון לגאווה הזאת. וזה ראש השנה, בדיוק. קבלת עול מלכותו יתברך. לכן, אפילו שקשה, ואפילו שנתפלל לבד, בכל מיני מצבים, הקדוש ברוך הוא איתנו. קרוב השם לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת. אדרבה, השם קרוב לנשבר הלב. השנה בעזרת השם התפילות התקבלו יותר לרצון. מצאו עכשיו בספר חתם סופר, כדאי להראות את זה לציבור, בפרשת חוקת אני חושב, הוא מביא שמה שתש"פ יהיה שנה קשה, ומגימטריות שפ"א זה סמך מם, זה הפך החיים, ותש"פ"א יהיה ישועה גדולה. כך הוא אומר, כי תש"פ"א זה מהשפוט ירים אביון, כך הוא אומר כאן פרשת בחוקותיי בחתם סופר. הוא אומר שבתש"פ"א מכניסים את א', זה יוצא תש"פ"א, זה השפוט. מהשפוט ירים אביון. אז בואו נתפלל, אבל עיקר, כמו שאמרתי קודם, האמונה. האמונה שיש בורא עולם, שהוא מנהיג את העולם. כל ראש השנה זה עניין של אמונה. למה דווקא נבחר א' תשרי ראש השנה? כי ביום הזה השם ברא את האדם. כשהאדם הראשון ראה את העולם, מה הוא אמר? השם מלך גאות לבש. השם הוא המלך. גאות הוא הכניס את הגדלות שלו בלבוש. מה הלבוש של השם? לבש השם עוז התעזר. כן, נדמה כבוד הרב באמת שאנחנו השנה צריכים להיערך בצורה אחרת וגם להבין אחרת את הדברים. לא כל מה שמובן מאליו, אנחנו קיבלנו אותו ככה כמובן מאליו בכל שנה, בכל זמן, הוא השנה פתאום, אפילו לכותל המערבי לא מובן מאליו להגיע, לא כל שקל לשמוע תקיעת שופר במניין וגם אפילו לא להתפלל במניין. נכון, אנחנו אומרים כל יום ובכל מאודיך, נכון? ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. מה זה מאודיך? בכל מידה ומידה שמודד. באיזה מצב שהשם מביא לך, צריך להיות ואהבת את השם אלוקיך. צריכים להתחזק, רבותיי, יקיריי המאזינים. להתחזק בשמחה, ניגש לראש השנה בשמחה, שהשם בחר בנו מכל העמים. ונפעל על ידי תפילה מהלב, לא משנה באיזה מצב, עניין, פחות, כאן, שם, בורא העולם נמצא בכל מקום. ישמע אותנו, ובעזרת השם יהיה לנו שנה טובה, לא, שנה טובה של שנת גאולה וישועה. אמן ואמן. תודה רבה לך, כבוד הרב יצחק דוד גרוסמן, על הברכות לקראת השנה החדשה. כולנו אכן כך מקווים ש... השנה הזאת תהיה שנה טובה יותר, שנה בריאה יותר, ועם הרבה תפילות לעתיד, ותודה כבוד הרב. אמן, כל טוב, כל טוב. תודה, שנה טובה ומבורכת. ואנחנו חוזרים לרחבת הכותל המערבי, שם מתקבצים לתפילות, התפילות של הימים הנוראים, הסליחות. מוטי קסטן נמצא שם. בוא ספר לנו מה קורה שם כעת. כן, אבי, גם בשעה הזו, ממש זמן קצר לפני שאמור להתחיל כאן,
מעמד הסליחות המרכזי, עדיין רחבת הכותל, אפשר לומר, ריקה, גם מאותם 2,500 שאמורים לבוא לכאן בהגרלה, כמו שאמרנו. אתה יכול לשמוע כאן מאחוריי את תקיעות השופר. תמונות קשות, קשות ביום הזה שבכל שנה מביא לכאן עשרות אלפי אנשים שעומדים צפופים, באמת אי אפשר להכניס סיכה. כרגע המתווה שאושר כאן עכשיו בגלל תקנות הקורונה על ידי הקרן למורשת הכותל המערבי, אלו 2,500 איש שרשמו את שמם בעוד מועד ונכנסו להגרלה. אנשים אחרים לא יוכלו להיכנס לכאן. אומרים לי אנשי מורשת הכותל, ואני עצמי הייתי גם כאן בימים האחרונים, באמת אתה רואה אנשים שעומדים וצובעים על הכניסות ומבקשים להיכנס, אבל הערב כנראה בגלל המתווה ההגרלה הזו, אנשים לא הגיעו לכאן, כנראה פחדו לשוב על עקבותיהם ריקם, ולכן כרגע עדיין ריק פה. אני מניח שככל שנתקרב לשעה חצות יבואו אותם אנשים, וכרגע עד השעה 11 הכניסה כן תותר על בסיס מקום פנוי, וכרגע יש כאן. החל משעה 2 מחר בצהריים, שעת הסגר הכללי, לא יוכלו יותר אנשים לבוא לפה, רק תושבי עיר דוד והסביבה הקרובה, שגרים במרחק של 500 מטרים. מוטי קסטל, תודה רבה לך בשלב הזה מרחבת הכותל המערבי. אנחנו נשוב אליך בהמשך. תודה רבה על הדברים. אנחנו חוזרים אליכם כאן באולפן שלנו. תליה, ספרי לנו קצת עוד על היצירות המיוחדות בצל התפילות, בצל הימים הנוראים. איזשהו סיפור מיוחד מהאופן שבו יוצר עובד בימים האלה. זו עבודה שבאמת אפשר לעשות אותה לבד, לא צריך לצאת לחוץ ולהגיע למקומות שבהם אסור, אבל מן הסתם גם ההשראה היא השראה שונה בימים האלה. כן, בטח. אני חושבת שבמיוחד מה שאני חוויתי כרגע זה כשתערוכה כבר מוכנה ועומדת ואין קהל, כמה היא מאבדת מהמהות שלה כשהיא קיימת ולא רואים אותה בצורה פרונטלית אלא רק דרך המסך. אני אתייחס לציור אחד שאני רואה שבדיוק עכשיו הוא עולה פה, ובעצם כל העבודות הן קשורות למצבים של תפילה, כמו שאמרתי. הציור הזה שעכשיו נמצא פה זה בעצם מין חוויה שלי כשאני הולכת ברחוב ורואה ביטנים של מפעל הפיס, שהם נראים קצת כמו ביטנים של תפילה, ובן אדם שמגיע וממלא פתק, וגם אני הלכתי ועשיתי את זה, זה קצת כמו ללכת ולשים פתק בכותל, והיום אולי במיוחד הפתק של ההגרלה בכותל, זה מעשה מבחינתי ממש של אמונה. שאולי מגיע מאיזשהו מצב של קצה או של חוויה של חוסר, שלפעמים אנחנו מהמקומות האלה בעיקר מתפללים. והמעשה האקטיבי הזה של לשים פתק בדוכן כזה של בעצם את הפכת אותו לאקט של תפילה. כן, זה מבחינתי אותו דבר. ויש וידאו שיצרתי ביחד עם עוד הרבה אנשים טובים, אבל שיש, נראה בו דוכן של מפעל הפיס, דוכן הגרלות, באמצע המדבר, שקצת אולי עכשיו מה שקורה בקורונה, שאנחנו כולנו קצת חווים את התפילה הזאת של ההתבודדות, אבל חסידי ברסלב ואנשים נוהגים לעשות את זה גם בימים רגילים. וקצת המקום הזה של לצאת החוצה מהעיר, מהמקום, נגיד, המוכר, כאילו מה שעשיתי זה לקחתי את הדוכן הזה של ביטן הפייס, שמצאתי אותו קצת בשום מקום, וכאילו מה שרואים בווידאו זה שמישהו מגיע והופך אותו להיות ממש מין איזה בית כנסת, דוכן התבודדות, ככה קוראים לווידאו. וזה בעצם בוחן את ה זה בעצם מה שהופך את החיים הרגילים שלנו לבעצם חיים בעלי משמעות. גם
לכאורה, זה מה שהמונות עושה, הדברים הטריוויאליים, כמו הארסל ודוכן מפעל הפיס, בעצם הופכים להיות משהו בעלי משמעות, כשמדובר בתפילה ובאמונה. יפה מאוד. הבנו קצת אולי משהו באמנות בתוכנית הזאת, עליה פרי. תודה רבה לך על הדברים. תודה לכם. שנה טובה. שנה טובה מבורכת. ונחזור אליך, הרצל ניקר. סיפרת לנו את הסיפור שלך ממש בקצרה, ואולי נחזור לרגע אחד באמת מכונן, רגע שתפס אותך מאוד בעבר, טיול ארוך במזרח הרחוק. מהו אותו רגע? אני חושב, אני באמת לפעמים מנסים לשאול אותי, בסוף הרצאה שאני מעביר בכל מיני מקומות בארץ, אומרים, תגיד לי, מה תפס אותך? כי אתה מספר על זה שהיית, חווית את החוויה הזאת, היווה לך נס, ועוד נס, ובצבא, ופה. מה הדבר שתפס אותך? מה הדבר שעורר אותך? זה נושא שממש חונן איזה משהו ב... אני חושב, כשאני מסתכל על זה, אני מנסה לשים את האצבע על נקודה שאני אומר לעצמי, זה מה שעורר אותי. אין דבר כזה, זאת אומרת, אין דבר כזה. יש, ברור שיש הרבה נקודות, אבל אם זה בצבא, מפגש עם החבר'ה הביינשים האלה, צבא שירדתי עם צבא מאוד מגוון, מחבר שהיה צמוד לכתף שלי, שזה לירה שדה, שעבדתי שהוא נמצא פה בתוכנית, ועד לכל מיני חבר'ה ביינשים, מפגש עם הדתיים, שם כבר היה לי קודם כל הפתעה. אתה אומר, צריך, מה זאת אומרת? כאילו, הייתי בתוך דתיים, זה משהו שהוא לא בדיוק אמור להיות משתלב. אני רואה שחבר'ה שם מאוד משמעותיים, וזה בצבא, כל מיני דברים קטנים שלאט-לאט התחבר לי, בהבנה שיש פה איזה משהו, יש פה איזה התאחדות של עם ישראל בכל מקום. בטיול עצמו, זה אם זה קפיצת בנג'י שמאיזה 170 מטר, שאתה פתאום אומר, צריך, רגע, מה אני עושה? הכל כדי לחפש עוד איזה ריגוש, ולחפש איכשהו להרגיש את החיים. כל פעם לחפש איזה משהו שיעיר לך את החיים. כי כל שהטיול עובר, אתה מוצא עוד ועוד דברים קטנים, עד שבסופו של דבר הגעתי לאיזה משהו שבאמת עורר לי את החיים. שזה באמת המפגש עם משמעות, לימוד תורה. בכל מקום שהגעתי, שלמדתי תורה, ראיתי שיש פה שזה פוגש יותר אותי. וזה מפגש אותי עם כל דבר שסובב אותי. ואני חושב שבמכון מאיר, המפגש עם הרבנים, היכולת לקבל אותי כמו שאני, ו... במכון מאיר עוד הגעת עם השיער... כן, עם הרעמה. עם הרעמה הגדולה. כן, לגמרי. והרעמה הזאת, דרך אגב, שהתקבלתי שם מפנים הרב דוב ביגון שליטה, שהגעתי ככה למכון מאיר, שהוא ראה אותי, הוא כאילו הסתכל עליי, בלי כיפה על הראש, שעה ככה פזור. דבר ראשון שהוא עושה, אמר לי, שלום, הביא לי חיבוק, כמו את הסימן, הוא לא יכול לראות את הכיפה, הוא רואה את הלב. אז זו הייתה פשוט תחושה מדהימה. ואני חושב שבעיקר, באמת, החוויה הזאת של להיות ביחד, עם הרבה מאוד אנשים שונים ממני, מכון מאיר, ולמיד שכולם רוצים משהו אחד, רוצים משמעות, רוצים אמת, רוצים עומק. הם יכולים להתמסר לזה, ואני חושב שהמשפחה המדהימה שלי, שהיא משפחה לכאורה חילונית, אבל כל כך מחוברת, בסופו של דבר גם לקדושה, רוב המשפחה התקרבה לדת, כמעט כל החברים חזרו בתשובה, זה נהיה גל כזה, זה דור של בעלי תשובה, אני מרגיש כזה, זה לא רק להיות בעל תשובה, אלא להיות דתי בעל תשובה, זה חלק מהעבודה שלנו ביום יום. בהחלט. ואתה חיברת אותנו קצת אל עולמו של בעל התשובה, על התחושה הזו של איך מרגישים בעל תשובה, שכולנו בעצם בימים האלה. אפשר לומר בעלי תשובה. שציב. תודה רבה, הרצל ניקר, על הדברים. ונמצא איתנו כבר הרב שמואל אליהו, רבה של צפת. שלום, כבוד הרב. שלום, שלום. שלום וברכה, כבוד הרב. אנחנו שומעים הרבה היום על התשובה ועל עם ישראל, ואיך מתחברים אל הימים הנוראים. נדמה שהשנה החיבור, חיבור שונה לגמרי. ראינו את רחבת הכותל המערבי, קצת מצמרר אפשר לומר, לראות את רחבת הכותל המערבי, אלפי מתפללים בודדים שזכו להיכנס שם רק בזכות הגרלה שהם הוגרלו בה ונכנסו, ולא כמו כל שנה שאנחנו זוכים לראות גם את הרב וגם את כל הרבנים במעמדי סליחות של רבבות אנשים. מה עושים? איך יוצאים מהתחושה הזו? יש לפעמים מצב שבו אדם חייב להפנים את הדיבור לא בשמיים היא ולא מעבר לים היא. קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. זאת אומרת, יש מקום של, שאדם מתמלא בהכרת הקדוש ברוך הוא שנמצא בבית שלו. אפילו לא בבית כנסת, ודאי שבבית כנסת, אבל להתרגל לראות את הקדוש ברוך הוא בכל מקום. אולי זה הלימוד. אני לכל הפחות, מכל המצב הזה של המגפה, הקורונה, ההסתגרות, לוקח לעצמי, מלא כל הארץ כבודו, לת אתר פנוי מיני. גם בבית, שאתה עם אשתך, עם הילדים, גם כשאתה לא נמצא בכותל, תמיד, מלא כל הארץ כבודו.
ואנחנו שומעים את הדברים האלה, כבוד הרב, ומבינים שגם השנה אנחנו צריכים להרבות באמונה, ובעיקר בתפילה, לזמנים טובים יותר. איך מתחברים אל התפילה כשאנחנו רגילים למניינים מאוד גדולים, שיש בהם המונים, והפעם הכל נעשה בצמצום, במניינים קטנים יותר, עם תוקע בשופר שלא היינו רגילים אליו, אלא תוקע שהשנה נקרא אל המשימה החשובה והקדושה הזו רק בשל העובדה שהמניין יותר מצומצם וצריך יותר תוקעים בשופר. איך עושים את הדברים האלה בצורה נכונה? אני רוצה להתייחס רגע למשפט הראשון שלך, אמרת זמנים טובים יותר. אני לא בטוח שאנחנו לא בזמנים טובים. זאת אומרת, ודאי שיש פה איזשהו אילוץ, יש פה איזו מציאות לא פשוטה בעבודה, בכלכלה, בבית כנסת, אבל זה סוג של צירי לידה. אנחנו נמצאים באיזשהו מקום שאישה יולדת, יש לה צירים, יש לה בחילות, אבל זה דברים שלוקחים אותנו במקום יותר טוב. יסענו כמו זה, כמו יציאת מצרים. ביציאת מצרים קדמנו שלבים. זה לא היה נוח, לא היה את האוכל של מצרים, לא היה את הכל, יש עגל, יש מרגלים. אבל אנחנו מתקדמים לארץ ישראל. גם עכשיו אנחנו במציאות שאנחנו מתקדמים. כל הקורונה הזה לוקח אותנו קדימה. כך צריך להסתכל. אני לא חושב שצריך להסתכל על זה נסבול, נגיד טוב. אלוקים לוקח אותנו קדימה. זה הדבר הכי חשוב, זה הדבר הכי מרכזי. ואם בשביל הקדימה הזאת אנחנו צריכים לשמוע תקיעת שופר, כמו שאמרת, מבעל תוקע פחות מנוסה, והמניין יותר קטן, אנחנו לא לוקחים את זה ואומרים, נסבול. לא, תודה לך השם. תודה, אנחנו לא מבינים לאיפה אתה לוקח אותנו, אנחנו בטוחים שאתה לוקח אותנו למקום טוב. אין לנו שום ספק. וזה, אנחנו ממש מרגישים, סוג של צירי לידה. שום אישה באמצע הצירים לא חושבת על התינוק שיוולד, אבל זה נמצא ברקע. אז הצירים כואבים, והיא צועקת ובוכה, אבל היא בחדר לידה, היא לא בגריאטריה. אנחנו שם. בסוף יהיה תינוק. כולם נשמח בו. זה המציאות שלנו. כלומר, אנחנו בעצם הרב נמצאים במצב של לידה, ואנחנו רוצים רק לבקש, אולי גם הרב יעזור לנו להתפלל שהלידה תהיה מהירה וקלה, כי אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד יהודים מבודדים שנמצאים בבידוד בראש השנה. אני לא יודע אם יוכלו לשמוע את קול השופר. יש הרבה גם יהודים צדיקים שהחליטו לתקוע בשופר ברחובה של עיר כדי שאותם יהודים יוכלו לפתוח את החלונות ולהזין לתקיעת השופר. וגם הרבה יהודים שנמצאים לצערנו גם בבתי החולים ונזקקים לרפואה וישועה. איך אנחנו, איך כל אחד מאיתנו יכול לעודד את אותם אנשים ולגרום להם להרגיש טוב יותר? אני רוצה לחזק את מה שאמרת. אני חושב שזה הדבר הכי נכון לעשות, בראש השנה, ביום ראשון, לקחת את השופר אחרי התפילה, לעמוד במרפסת ולתקוע 30 קולות. אין ספק שיהיה אחד שישמע שהוא צריך לשמוע את השמיע הזה, או אישה, או מישהו בבידוד, או ילד. או סתם מישהו שלא חשב, הוא עובר ברחוב ושומע את התקיעת שופר. הרי זה שופר בטבעו נועד לקרוא לציבור. התוצרות והשופר שהיו בזמן יציאת מצרים ובבית המקדש, זה כלי ציבורי. לא היה אז כל הכלים שיש לנו היום לתקשורת המונים. תקשורת המונים אז הייתה שופר. אתה רוצה לעורר את עם ישראל, אתה רוצה לעורר את הציבור שופר? אז בואו נחזיר את השופר לכלי המקורי שלו, לייעוד המקורי שלו, וכל מי שמאיתנו יודע לתקוע בשופר, או תתקע לשכן, לשכנה, לבתים, או לבלוק, או למרפסת, זה הכי טוב, אני חושב. אני רוצה לחזק את מה שאתה אומר. אנחנו עכשיו צריכים לחשוב שאנחנו לא תוקעים רק בשבילנו, לא רק לחשוב על שאני אצא ידי חובת תקיעת שופר, אלא שעם ישראל יתעורר. שאתה יודע מה, הייתי אפילו אומר יותר מזה, שהאחים שלנו שנמצאים מעבר לים, עדיין בגלות, ישמעו את התקע בשופר הגדול לחירותינו. בעיניי, זה הדבר אולי הכי משמעותי. בעצם כל התקיעות בשופר האלה, יהיה הרבה יותר תקיעות בשופר השנה מאשר בכל שנה. זה גם אפשר להסתכל על זה ככה, כבוד הרב. הרבה מניינים, בטוח. הרבה תקיעות בשופר, וכנראה שכל התקיעות האלה חשובות...
יותר כשיש עם ישראל מתאחד ושומע הרבה תקיעה בשופר. אנחנו יודעים שיש גם מנהגי הסימנים בראש השנה, מנהגים קדמונים שנהוג לשים על שולחן החג, אם זה ראש של דג, אם זה מינים נוספים. אולי קצת הרב יספר לנו קצת על המנהג הזה, מנהג קדום שנהוג היום בקהילות ישראל. קודם כל זה מנהג שמופיע בגמרא. זאת אומרת, יש לו מקור מאוד, מאוד יציב, והמנהג הוא לאכול, לא מוזכר שם בתפוח בדבש, אבל זה תוספת מאוחרת, אבל דברים שיש להם סימן טוב. אז אחד הדברים שאנחנו נוהגים לאכול, אמרת ראש של דג, אנחנו נוהגים ראש של כבש, להזכיר את העקדה, שנהיה לראש ולא לזנב. זה אחת מהברכות שיש בכתבות. אוכלים רימון, שנהיה מלאים מצוות כרימון, ושמעתי פעם פירוש מראש הישיבה, הרב קיודה, שאומר, מרימון אחד, אתה יכול לטוע פרדש שלם, שם למעלה מ-613 גרגירים, כל גרגיר זה עץ, זאת אומרת, הפוטנציאל של כל אחד מאיתנו, הוא צריך להיות אדיר, וזה האמת. גם אנחנו נוהגים לאכול רוביה, קוראים לה לוביה, שירבו זכויותינו תלבבנו. תלבבנו הכוונה, תעשה אותנו עם לב גדול, לב שמכיל את עם ישראל, לב שאוהב, לב רגיש, ותפילה, זה התפילות שאנחנו מתפללים. יש כאלה שאוכלים סומסום לריבוי, יש כאלה שנוהגים לאכול סלק, סלקה, זה גם מוזכר בגמרא, זאת אומרת, תרד, יש כאלה שבטעות אוכלים סלק, זה גם טוב. שהסתלקו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. ברוך השם, אנחנו רואים שהם הולכים ומסתלקים מארץ ישראל, שימשיכו להסתלק. יש גם קרטה שאוכלים, הכוונה על אויבים מסוג אחר, שיקרטו, גם ברוך השם קורה, שיקרה עוד. אלה כל הסימנים שאנחנו נוהגים לאכול בליל ראש השנה, ואני זוכר שאבא עליו השלום תמיד היה אומר את הסימן של הבן איש חי. הבן איש חי אומר, הסימן הכי טוב לאדם, שיהיה שמח, לא יכעס. שאם חסר ראש של כבש או ראש של דג, לא נורא. שאם לא היה קרתי, או שאשתך קנתה משהו אחר, תגיד לאשתי, אני לעולם לא יכעס עליי. אני מקבל על עצמי ביום הזה, תמיד להאיר לך פנים. זה הסוד של ראש השנה. סימן של ראש השנה הולך לכל השנה כולה. השאלה באמת היא, מי שלא השיג את אותם סימנים, יכול להגיד את האי רצון שהרב עכשיו דיבר עליו, גם אם אותו סימן לא ממש מצוי על שולחנו? בהחלט, ודאי. להגיד אי רצון שנהיה לי ראש ולא לזנב, אתה לא חייב בשביל זה ראש של כבש, או ראש של דג, או ראש אחר. תמיד אתה יכול לומר את זה. וזה לא מעכב. ובאמת אמרו לי שיש היום בעיה עם קרטי, שאם זה לא של גוש קטיף, יש שם הרבה מאוד חרקים. אז גם אם יש לך קרטי, ואתה לא יכול לאכול אותו בגלל שהוא מלא חרקים, אתה יכול לשים אותו לשולחן, לומר את המשפט, זה גם בסדר. אני זוכר שכשהיה הרב אליהו היה מביא, אבא, אמא הייתה מביאה ראש של כבש. אנחנו לא היינו אוהבים לאכול את זה. לא כל אחד אוהב לאכול ראש. אבל לומר את המשפט, ודאי שאפשר. כבוד הרב, מה בעניין מנהג התשליך, מנהג ידוע וקדום, שבו נוהגים ללכת, אם זה מאגר מים גדול, אולי לים, ולהשליך את האבונות? השנה אנחנו יודעים בצל הסגר, יש רק כמה מאות מטרים שאפשר לצאת מהבית. איך אפשר לקיים את המנהג הזה? האם אפשר לקיים אותו בדרך אחרת? בהחלט. מנהג הגון מבילנה, הוא לאו דווקא ללכת ליד מקור מים, אלא בכל מקום. הרי כל הרעיון הוא להשליך במצולות ים כל אחת אותם, שזה חיצוני לנו, זה לא אנחנו. אנחנו מנערים את הבגדים, להראות שהשורש שלנו הוא נקי. הכל הוא נדבק לנו מבחוץ. וזה מאוד חשוב שנפנים את את היסוד הזה. אפשר ליד מים, אפשר בכל מקום. אנחנו בצפת עומדים במרפסת ורואים את הכנרת.
זה גם בסדר. אני זוכר שהיינו בירושלים, היינו עומדים ליד בור מים. אם אי אפשר, אפשר לעשות את התשליך אפילו ליד הכיור. בכל מקום שאתה נמצא, אתה יכול את התשליך לעשות. העיקר שהאבונות שלנו יושלחו, זה הדבר הכי חשוב. ועוד יותר שנבין שהם חיצונים לנו, שזה לא אנחנו. בהחלט, ובראש השנה זה הזמן להבין את זה. כבוד הרב, נוכל לסיים בבקשה את הדברים האלה בברכה לקראת ראש השנה והשנה החדשה. בוודאי. ראש השנה, אנחנו אומרים בהפטרה של היום השני, מרחוק השם נראה לי ואהבת עולם אהבתיך. זה מילים שאומר ירמיהו בשם הקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו אהבת עולם. לא אהבת סתם, האהבה הכי גדולה שיש. ואנחנו צריכים להרגיש את האהבה הזאת, הוא מעניק לנו ביום הזה חיים. יהיה רצון שכולנו נרגיש את החיים שהשם מעניק לנו, שנרגיש את האהבה שהוא מעניק לנו, שבתוך האהבה הזאת כלול הכל. אבינו, אבינו מלכנו, מלך שהוא אבא שאוהב, שנרגיש את האהבה ונחזיר לו אהבה, וכשיש אהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, הכל בפנים. כי באור פניך נתת לנו תורה וחיים, אהבה וחסד, צדקה ורחמים, ברכה ושלום. יהיה רצון שכל הברכות האלה יהיו עליכם, אתם המאזינים בבית, שנה טובה, שנה מתוקה, שנה מלאה, תהיו מלאים מצוות כרימון, שיקרתו אויבינו ושונאינו, שהקדוש ברוך הוא יעשה אותנו לראש ולא לזנב, שיהיה לכם ברכה, לכם, לילדים, למשפחה, לחיילי צה"ל, לעם ישראל, לאחינו שבגולה, שיבואו הביתה במהרה, אמן ואמן. אמן ואמן. תודה רבה לך, כבוד הרב, הרב שמואל אליהו, רבה של צפת, על הדברים האלה, הברכה לכבוד השנה החדשה. כולנו באמת מאחלים גם לכבוד הרב שנה טובה ומבורכת, והרבה בריאות לכל עם ישראל. תודה. תודה, שלום. ואנחנו עם הפסקת פרסומות קצרה, ומיד חוזרים אל רחבת הכותל המערבי, וגם אל ישיבת אור החיים, ישיבתו של הרב ראובן אלבז, שם מתקיימים בימים האלה אמירת הסליחות, גם עם לא מעט אנשים כמנהג תפוצות ישראל. נחזור אל שתי המקומות האלה מיד אחרי הפסקת הפרסומות. מגזין העולם היהודי, ואנחנו כמובטח שווים אל רחבת הכותל המערבי, שם נערכים לאמירת הסליחות. מוטי קסטן נמצא שם. מוטי, מה קורה ברחבת הכותל כעת? ערב טוב, אבי. עכשיו אנחנו נמצאים כאן ברחבת הכותל, עדיין ריקה יחסית בשעה זו. אנחנו נמצאים כאן עם אבי. שלום לך, אבי. ארקדי, מאיפה הגעת לכאן הערב? אני מנתניה, ערב טוב. אתה מגיע לכאן כל שנה לסליחות? אני מגיע לפה כמעט כל שנה, ומגיע כל פרק מסוים של זמן, וזה יוצא כמו של למלות באנרגיה, להתמלות באנרגיה. תספר לנו על התחושות הערב של התמונות שאנחנו מביאים מכאן היום, יחסית לכל שנה. יחסית לכל שנה, כל הכיסאות האלו קצת מבלבל וקצת לא נעים, וצריך לשמור אחד מהשני, וצריך זה, אבל גם את זה נעבור. עברנו הרבה בלגן ונעבור גם את זה. אתה נכנסת לכאן הערב בהגרלה? לא. לדעתי לא צריכה להיות שום הגרלה. לא, מורשת הקרן... של מורשת הקרן, הכותל המערבי עשו הגרלה בשביל שלא יהיו פה באמת לשמור על תקנות בריאות העם. באמת, הכניסה עברה חופשי? כן. לא שאלו אותך, לא כלום? בכלל. ומה, אני מניח שהשנה אתה תתחבר יותר למילות התפילה, לעניין המגפה וכל הדברים האלו שאנחנו, המשמעות מי לחיים ומי למוות, אני מקבל את משמעות מצמררת ומוחשית הרבה יותר. מאוד. נכון? מה תרצה לאחל לעם ישראל ולצופים שלנו? לעבור הרבה ובשלום, כמה שיותר מהר, את
את המגיפה הזאת, ושיהיה לכולם ראש השנה, שנה טובה ומתוקה. תודה רבה, ארקדי, תודה רבה לך. אנחנו עכשיו מצרפים אלינו עוד גברת יקרה שרוצה לספר לנו תחושות כאן הערב. כמו שראית, אבי, הבחור כאן לידי אפילו לא ידע שקיימת הגרלה, מה שמראה באמת על המצב הכואב, שפשוט רחבת הכותל ריקה מאדם יחסית לשנים עברו, והכניסה עברה חופשית, אפילו לא שאלו אותו אם הוא כן נכנס להגרלה או לא נכנס להגרלה. ערב טוב לך, גברת, מה שלומך? ברוך השם, בסדר גמור. איך קוראים לך? ספרי לנו. אני ימימה מזרחי בשבילך. רבנית ימימה מזרחי, שלום. תספרי לנו על התחושות הערב, המראות שאנחנו רואים כאן הערב יחסית לכל שנה. קודם כל, כתוב שכשרוצים שכל יעלה עד לשמיים, זה חייב לבוא משופר חלול לגמרי, לגמרי, לגמרי. זאת אומרת שהרק הוא צעקה ענקית. ולכן חנה היא כוכבת ראש השנה. ולחנה אין ילדים. והשם סגר רחמה. היא מרגישה בסגר נורא. ומיד כתוב כי סגר השם בעד רחמה. הוא יודע שכשתחושת הרק היא כל כך ענקית, עולה משם צעקה מאוד מאוד גדולה. מה שאתה רואה כאן זה שופר ענק. זה לא השופר הקטן המוגבל, תקיעה שברים, תרועה תקיעה. זה שופר גדול, יתקע, וכל דממה דקה יישמע. יש שני אופנים להנציח מישהו שאתה רוצה לזכור אותו. צפירה או דקה דומיה. והצפירה זה כשכולם נאספים בהמון עם. דקה דומיה זה כשכל אחד בפינה שלו עושה חשבון נפש לעצמו. וזו השנה הזו. כל דממה דקה היא שם. שנה באמת עצובה, כמו שאמרתי לאנשים האחרים, אני מניח שמשמעות מילות התפילה מקבלות משמעות הרבה יותר מוחשית ומצמררת מי לחיים ומי למוות, ועל המדינות בו יאמר. נכון, מי בקיצור. מי ברש ומי במגפה. נכון, נכון. אתה צודק שאני רואה געגוע לתפילה, ולא ממי שציפינו. הדתיים פחות לחוצים מזה שבתי הכנסת הם במתכונת אחרת. כי נסתדר כבר ברחוב. מי שמצר מאוד על מה שקורה בבתי הכנסת, זה המסורתיים. שרגילים ללכת לשם ולהרגיש שהם השאירו שם איזה מטען של כל השנה. אני חושבת שהתפילה גם רצתה שנתגעגע אליה קצת. אז השנה האנשים כאן, 2500 ברי המזל, יישאו את אותה תפילה עבור עם ישראל. מה תרצי, הרבנית, לברך ולאחל לעם ישראל ולצופים שלנו? וואו. הערב הזה, ערב יום הדין. אני רוצה לאחל עם המתוק הזה, שמחה גדולה, נחמה גדולה, תחושת מלאות, קרבה גדולה בתוך הבתים ובתוך כל העם. תודה רבה לך, תודה לך, בהצלחה. הוא שאל אותי מי אני, אתם חייבים לחתוך את זה, זאת פשוט. כן, אנחנו מודים לך מוטי קסטל על הדברים ועל הרבנית ימים, על דבריה של רבנית ימים המזרחי לכבוד השנה החדשה. ואנחנו גם רוצים לעבור למקום נוסף, ישיבת אור החיים בירושלים, שם מתקיימת גם אמירת סליחות, תתקיים שם ממש עוד מעט. על שבתאי, נציגנו שם, מה קורה בישיבת אור החיים? שלום וברכה, וערב טוב לך, וערב טוב גם לכל הצופים. אז כאמור, כאן בישיבת אור החיים בירושלים, שידועה שכאמירת הסליחות, שאנשים תמיד שואלים, איפה אפשר לשמוע סליחות באזור של ירושלים, שכונת הבוחרים, אז ישיבת אור החיים הפכה לשם דבר בכל הנושא הזה. גם בימי הקורונה, כאן בישיבה דאגו לקפסולות, ומגיעים לכאן גם גברים וגם נשים כמידי שנה, במעמדו של הרב ראובן אלבז, ראש ישיבה. ואם לא בכותל המערבי, אז בישיבת אור החיים בירושלים, כאמור, אמירת סליחות, אנחנו מזמינים את כל עם ישראל, גם לאמירת סליחות בכותל המערבי, גם בישיבת אור החיים, וגם אצלנו בערוץ 20 בשידור ישיר. תודה רבה לך, טל שבתאי. תודה רבה לכם הצופים שהייתם עמנו. אנחנו מאחלים לכל עם ישראל שנה טובה, גמר חתימה טובה, והרבה בשורות טובות.